ושלום, היום אני משחק בעולם הדוגמניות. איזה דוגמנית? יכול לבחר עוד איזה. הלאה. בולבול? הקבולבול? לא. על הבולבול? של תחת. לא. פוטה היפה. פוטה היפיופה שאוהבת פוט. סיסמה. פוטית. בוא נקווה שמותר לעשות את השם הזה. טוב, אני אעשה את המייל שלי לפייסבוק. אופסי. אוקיי, בוא נעצב אותי. בוא נעצב אותנו. לא, איזה יפה. איזה נעים. ככה. איזה צבע? כחול. לא, נעשה לה צבע ירוק. ירוק. לא, אבל לא רואים. עכשיו רואים? זה השפתיים הכי יפה. הכי יפה. הכי יפה לידי. לא, תעשה את זה עוד פעם. זה. וואו. קוקו. קוקיות. כן, קוקיות. זה בירוק. ירוק. אישה ירוקה. מה זה? למה זה לא של ירוק? וואי, זה כושית, בוא נעשה. מה? זה רגיל. תסתכלו על זה שוב. אהוב, זה לא עושה את זה. בוא נבחר את זה ואז בוא. אוף, קודם ראו רק את האף שלה. איך נעשה את הלבנה? בוא נעשה את הרוסית. תשים את זה. סמירה, את נראית נפלא. קוראים לי אמה, ולך? סטקי ללסבית. איזה יפה אני. נעים לך בסך. סטקי. אני כך שמחה שתהיה לי חברה חדשה, בואי. אני אעשה לך סיום. מה חדשה? ומתקשרת אליי. היי, שתקית על ילסבית. אחת מהמקומות האהובות לי בעיר, סלון היופי. בואי נלך לזה ביחד, כבר הזמנתי תור בשבילך. שאני את שיער שלך. אני אוהבת את שיער שלי. איפה השעיר? תחפש את סלון היופי. הנה זה ביוטי. הנה בוא נסנה אותה. לא נראה לך זה. צודק. לא עדיף את זה. כחול. לא עדיף את זה. ירוק. את זה. פאנק. פאנק. איזה משחק נפוץ. לא, אנחנו צריכים לחפש קוקיות כאילו, קוקיות, ממש קוקיות. אוקיי, בוא נחפש. הוא אופן פה קוקיות. אתה יכול להזיז את זה. איך? תבין? שתקי ללסבית. זה כל כך זה. אבל זה לא מה שהיה לנו קודם. וואו! זה נראה הגיוני מאוד. קוד. אני קנים משהו מהקניון. אוקיי. עיר, בוא נלך לעיר. מול. מה זה מול? קניון. הם כותבים לי 15 שקל וכותבים לי חינם. שים את זה. קנה לה. לא, אבל צבי קיץ. למה זה? לא. קנה את זה באיזה צבע? ראיתם את זה? אם אתם לא ראיתם את זה, אתם עיוורים. בצבע, איזה צבע? כחול. ירוק. ירוק. הכי מתאים לה. כן. גלת הקניות. כל פעם שתקבלי משהו,
תקני בנקודות אופנה. הנקודות האלה מגדילות את הסגנון שלך. יש לך כמו חצי קוקיות חצי זה פאנקית ורמות. ואני לא מה, תקני אף אחד. אף אחד לא חשב. אף אחד לא חשב על הרעיון הזה. ואני חושב לשים לסרטון הזה הגבלת גיל. אבל אף אחד לא באמת מקשיב להגבלת גיל הזאת. מה אכפת לי? אז שלא יקשיבו, אבל שלא ישימו. לא. שימי משהו. בוא'נה, זה לא משחק דוגמניות, זה משחק פורנו. או, יש לך ג'ינס. יש לי ג'ינס מהמם. בוא נשים לה הכל. לא, תוריד את הג'ינס, זה ממש מכוער עם ג'ינס. מה אכפת לי? הנה, נשים לך גם את זה. מקסימום תראה כמו פרחה מהקניון. מה? שיש לנו בעיה עם פרחות, פשוט עם פרחות. בוא נפס את השמלה, כי השמלה היא... טוב, אז בוא נחפש חצאיות. יש לה חצאית! זה חצאית? זה נראה כמו שמלה של מלכה. טוב, לא שאני מבין בזה. יתום הוא מומחה בזה. הופה! עכשיו מה יש בזה? שומעים אותי? כן, שמים. שנייה, אני בודק. בינתיים תשחק. אוקיי. בוא נעלם מה. דוגמניות? קסומים. שים את האוזניות, לא שומעים את זה בגללך. הבנת? טוב, יאללה, הכי יפה. כשמירה. אפילו שאין סאונד למשחק הזה. עוד פעם טלפוניה. שתקי הלסבית. הדוגמניות שלי. ייי! עברתי רבה, היא הכי טובה בעולם. צריך להיות מנצח בזירת האופנה. על מנת להחריט לחרות, את צריכה טוב, אני לא יודע לקרוא, אין לי כוח. אני לא יודע לקרוא. אימון חינם. זה משחק שאני הכי שונא בעולם. הם אומרים לי אימון חינם, ואז אומרים לך, זה 6 שקלים ואז עושים לך לקניון. שיגעון החוף. בוא נלך לשיגעון החוף. לא רוצה, בא לי את אופניקה את החנות שלי. כן, לבחתי לא רואים את זה. טוב, אין לי כוח לזה. פאק. לא. מעדיף לצאת פשוט, ללכת לעיר. בא ללכת להילחם. אבל אני כבר מספיק יפה. אפשר לשים עוצר? זה כל כך כן. אבל זה במקום הקוקיות. עדיף, היא תראה דוסית. דוסית. אין לנו גזענות, זה לא גזענות. איך אני רואה כבר את כל הסאבים, את כל הלייקים. כי אף אחד לא אוהב את זה, לא אכפת לי. גברת האיפור. גבות ואיפור. בוא נעשה אותה על DBT. לא. בחרי את כל דבר מכאן ושמרי את המראה שלך. בוא נהפוך אותה ל-DBT. לא, זה יהיה לי זכויות יוצרים והמטומטם. אף אחד לא ישים לב. זה אשר שאני אחרב בעולם. היא חצת עצמה, את הבופה קלה, חמר אוכל פיצה. אוי, איך את יודע זה? איך אני רואה עכשיו את כל הבנות אומרות, אבל DBT זה מאלה טובה. לא. אז כלשהו זה סתם. ירוק. הנה ירוק, נו. אתה יודע איזה ילד שמזכיר לי? כן. לשים לי פה נקודות חן. פה. מה, אפשר לעשות בכל המקומות? הופה, איזה יפה. אתה יודע שיפה. איך אני יכול להילחם נגד דוגמניות אחרות? הדוגמנית שלי. טוב, יאללה. עכשיו בוא נלך למיטת שיזוף. כוסית. היה לה קרם הגנה באף. טוב, אני אעשו את הלבנה. לפקנית. פנים.
סתם. אני צריך לחזור עוד מעט. יש לה מחשוף. די, לא יפה. לא לגיל לך, לא לגיל אף אחד. לא לגיל כל מי שצופה פה. גם בשבילי, סתם. קטן. גדול. קטן. מה, איך היא תתארח אצל שחר סויקיס? מה, למי יש יותר גדול? אני מפחד. אימון. אנחנו מרוששים. בוא נתאמן. יש לי מספיק כסף. טוב, אני אענייה, מה אכפת לי? שעושים $7, אנחנו חייבים להילחם. אני רוצה את זה, זה מסירות. איפה יש פה עצירות? מה, זה מה שיש לי. אני צריך ללכת לסלון היופי. אבל מה הם רוצים? גבות טריפ. איפה שומרים? כי לא שמרתי, איזה פרייר אני. מן הסתם אכלנו אותה. כן, מה אכפת לי? נעשה אותה יותר מכוערת. אם היה אפשר לעשות את כל השיער במקום אחד. בוא ננסה את זה. לא יהיה שם. נשים את זה. קחי את זה. זהו, זה הכל. אוקיי, שמחי מראה. אתם מכוערת. יופי, עכשיו מה לעשות? לא קיבלתי כסף. טוב, אז מה עושים? טוב, אז לא יודע מה לעשות, אז בואו נלך לדוגמניות שלי. אני רוצה ללכת לדוגמניות. סליחה, סטינה. המקום שלי. היא מתקשרת אליי. יבני את הנדיבות שלך ויצירות מסרות. מה לעשות? אבל אין לי כסף. יבני את הנדיבות, יצירות והמסרות. ההזדמנות האחרונה להתאמן לפני התחרות הראשונה. איפה? איפה מתאמנים? אבל התאמנתי וכבר אין לי כסף. יש לך 500 אימון. הנה, אימון חינם. אימון חינם. יש לי פעם אחרונה להתאמן. זכיתי. נצחי בתחרות אחת בזירת האופנה. היא הולכת לנצח. חלש יותר. חזק יותר. שיט. הם מכוערת. יש לי לנצח אותה, סתכל. לא אין סגנון. קרב דוגמניות. יאללה, איפה הטריוויה? סתם. לכי, יאללה. סקייה לסבית נגד מרי. אני מנצח! 1-0 לי. ראונד 2, נדיבות. נצח! תגיב! אני עם קורות. סגנון. טובה מאוד. שתגיע לי זוכה. יאי! היא כל כך טובה. אתה בוא נעשה מציא אחרת. אבל יפה מדי. התחרי בך ב10. אבל אני אפסיד. טוב, בוא נשחק עוד אחד. אני תצליח. אני הכי טוב פה. לה אין בכלל. יש לה רק עצירות, אין לה מסירות. אמילי, יש לה סם רגיל. יש לך לסבית שתקיע לסבית, זה הסם הכי טוב. אנחנו הכי יצירתיים פה. כן, אני יודע, אנחנו הכי טובים. נדיבות, מסירות, יצירתיות ועצירות. ניצחנו! תקיע לסבית היא טובה מדי. מיצי אחרת. יש רק את אמילי הזאת. מה? למה? לא רוצה נגד אמילי. מכוערת מדי. מיצי אחרת. ג'ניפר. זה שם יפה. הייתי צריך לקרוא לי ג'וקר. סתם. ניצחתי! 1-0, היא יותר יפה ממני. אני מפסיד כל כך. ניצחתי. אני מכסח את כולם כאילו, מה זה? כולם פה גרועים או מה?
אני שם לי תמונה? אין לי מושג. אנחנו כזה. איזה פלוס דפקת. לא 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 לא. על המרתפות הצהובות נרוץ על הקוסם הגדול בירטוט. יש לנו משהו. מי פיקצור. בוא נעשי פה חמור. בוא נעשי את התמונה. אוף, אין לי תמונה. טוב, פשוט בוא נוריד. יש לי רעיון. תמונות. גוגל. בר רפאלי. בוא נקווה שבר רפאלי לא תראה את זה. לא, דווקא יש לי רעיון פשוט. יפה מדי. ברור שאני אנצח. פשוט ניקח את... חנין זועבי. לא. שרה נתניהו. לא אכפת לי. לא, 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 לא. לא, פשוט אני אבחר משהו יותר יפה. אנדר גרל. ניצחתי. שמות תמונה בסם. סייב. אמרנו. עכשיו בוא נשים. בחר קובץ. פוי. הופה! היא כל כך יפה. עכשיו בוא נשים פה. מין. אדון. נולדתי נולדה ב-1950. בת 60. מידע. נולדה בים. ואכלה כריש. ובגלל זה היא שמנה. ועם קוקיות מוזרות. כן, שמרת סינויים. הלאה. בוא נלך לזירת אופנה. אנחנו כל כך יפים יותר מכולם. הייתי צריך לקחת את התמונה שלי בפייסבוק. נעשה שווה. בוא נראה עד כמה זה שווה. שיט, שנינו רמוס סדוס. חצניות אחד יפה. אנה נגד סטקיה לסבית. מי נצר? עצירות זה בסיבוב הבא. הנה, סגנון, נדיבות, עצירות. יאללה, ניצחנו! בזכות העצירות. כן, העצירות היא הכי טובה. אנחנו צריכים לקבל נאמנות, אנחנו גרועים בנאמנות. שאנחנו לא נאמנים לה... איזה טובה היא! אנחנו לא נאמנים לבעל שלנו. אני מלך! מתקשרת אלייך. ניצחתי, יופי. אספי 20 נקודות לסגנון האופנה שלך. אבל יש לי כסף! ראיתי את דבר רפאלי כרגע. טוב, אני צריך איך קוראים זה לסגנון שלי, איפה הסגנון? סגנון. אבל השגתי כמה... סמק. טוב, יאללה, בוא נקרא. סתם בזבזתי. לא, אני לא יכול לבזבז. יש לנו. טוב, צריך לבקר את סלון היופי אז אסלה. אתה צריך ללכת לקניון. איזה הלגים האלה. טוב, יאללה, כאן הסתיים הפרק של הדוגמנית היפי יופה שלנו. אולי נחזור בפרק חוזר. ויאללה, ביי!